יש פשיס בתורה שמרגישים שזה אין סופי. הבאמס כל התורה כולה זה אין סופי, אבל אנחנו לא מרגישים את זה תמיד. יש פשיס שמרגישים את האין סופיות שבהם. זה פשיס השבוע עם פשיס העגל. לפעמים שעבר שבת אז מרגישים שיש עוד כל כך הרבה מה לדבר ומה להתעמק. בדרך כלל מספיקים רק לדבר על התחלת הפרשה, אבל יש האמצע והסוף, יש כל כך הרבה דברים. חשבתי אולי זה העניין של בני מערובה שהיו מסיימים את התורה בשלוש שנים, כי הם הרגישו שיש כל כך הרבה בפרשה שאי אפשר בשבס אחד, אי אפשר. אז עצימו את זה בשלוש שנים. יש בפרשת השבוע העניין של העגל והעניין של שבירת הלוחות. שמעתי פעם אחד הרבץ שלי, רב יצחק ג'מטרובסקי, זה היה לפני אולי 50 שנה, וזה היה אז פורמה משולש. הלכנו לבקר אותו במיצי שבת, שזה היה ליל שעושים את הסודס פורם. והוא אמר, מצד שני רואים בחזל שמשה רבנו שבר את הלוחות בגלל שכתוב קורבן איכל לא יאכל בוי, והוא דרש קו החמר, מה פסח שזה אחד מהמצוות שבתורה? אז התורה אומרת, כל בניך לא יאכל בו. אז כל התורה כולה כאן וישראל כמו מומרים, אחרי כמה וכמה שאי אפשר לתת להם את התורה, ושבר את הלוחות. זאת אומרת, שהשבירת הלוחות זה בגלל שקלייצה לא ראויים, זה כאילו כמו עונש כזה. צד שני הוא אומר, יש מדרש ששבר את הלוחות כי מוטוב שידונו כפנויה ולא כאיש איש. הלוחות זה כאילו הקידושין שבין הקדוש ברוך הוא וכלל ישראל. הידי שייתן להם את הלוחות זה כמו קידושין. ועכשיו ששבר את הלוחות אז ידונו כפנויה ולא כאיש איש. זאת אומרת שזה היה לטובו שם ששבר את הלוחות. מצד אחד זה לרעו שם, מצד שני לטובו שם. אז הוא אמר, הפשט הוא כשאדם גודל עושה משהו הוא חושב על כל הצדדים. הוא חושב על מצד... באמת אין הכנם, יש שני צדדים בזה, גם לטייבס וגם לרוסון. הדברים הכי עמוקים, יש פה מעניינים, חושבים על זה פושט בשיחה המצומצם שלנו. זה נמצא שמשה בן ירד מההר, הסתכל, והיה רגל ומחילש, ואז עבר בראשו כל החשבנס הכי עמוקים והקו שדרחמונו שמונח בזה, הכל עבר בראש שלו, אותו רגע הוא שבר את הלוחות. זה מזכיר את הגמרא במגילה, למה לא עשה אסתר שזימנה סומן, יש שם רשימה של 13 מהדומן, 14 אולי. הם סופרים, זה יותר מ-10 אלקופונים בטוח. והגמור אומרת, לפי מי היא עשתה, אשכחי לליאור, והוא שאל אותו, מה רואה, לפי איזה מנדם, אז הוא אמר, ככולו תנועי, ככולו אמורי, כל החשבנס שיש פה, הכל היא חשבה כשזימנס הומר. ופה אותו דבר, מה שהבן רשב, מצד אחד, כל בניך לא יויכו בוי, הם לא ראויים לקבל את הלוחס. מצד שני זה ילד טייבוסם שלא יקבלו את הלוחס, והכל מונח בזה. יש בדיחה ידועה, מותר לי לחזור בדיחה אפילו במצב הזה. וזה כולם יודעים את הבדיחה, אבל אני שמעתי את פעם, ישבו שני חסידים בחסינה,
וחזרו על זה, ואני הוספתי משהו. אז היו שלוש כיתות בחטא העגל, שראו שבו שיש משה רדס מנהר, אז היו חבר וברסלב ומעם שנעבר. אז החבד אמרו שהרבא לא נפטר, הראו מיטס משה מת. וברסלב אמר, נו, אז מה אם הוא נפטר? אז אפשר רבא שמת גם, העיקר זה לדבר, להגיד את המילים הרבא, וזהו, לא צריך יותר מזה. אך השלישי זה עם שלו, ועד שהם הגיעו, אז כבר משה מן כבר ירד מנה. שאל השני, זה כולם יודעים, שאל השני, אבל איפה היו הליטאים? אז כזה בזלזול, מה? אני אמרת, חשבתי עצמי, אני לוקח כל דבר ברצינות, אז אני, זה לא סתם, אז אני חשבתי, באמת איפה הם היו באמת? אז אמרתי לעצמי, הם עשו את העגל, הם ממש עשו את זה. מה היה בסוף? מה שהם עשו, זה נהיה פרשה בתורה, עם העניונים הכי עמוקים, וכל השאר נשארו בדיחה, וזהו. אז הפשט הוא שזה כמו שהכוזרי, המלך שאל את הכוזרי, את החובר, מה אתה כל כך מתפאר בעם שלך? הרי אתה רואה שמיד אחרי מטרם כבר עשו עגל וכמה חטאים שהיו במדבר. אז הוא אמר לו, זה היה חטאים שכתבו לי שהגדילו הישם בגלל הגדלס שלהם, זה נחשב חטא. ואשרי הדור שאבינוי סוף ספורים, שאפשר לספור על היד כמה אווירס הם עשו. ואפשר להוסיף, לא ולעוד, אלא אפילו האווירס שלהם נהיו פרשה בתורה, האווירס שלהם. היה משגיח גדול בישיבת לום שקראו לו רב משה רוזנשטיין, והוא, יש שני ספרים הם לא כל כך מפורסמים, יסודי הדעת, אבס מישורים אני חושב, והוא היה תלמיד של ירוחם מימי המשגיח במי. הוא כשהיה בחור היה נכנס ויצא רב ירוחם עוד לפני שהיה המשגיח של מי, אני חושב שזה אולי היה בקלם. רב ירוחם היה נכנס ויצא שם בבית שלו ומדבר איתו. פעם הוא שאל אותו, איך זה יכול להיות? כזה דוד דיה. עשו כזה חטא, חטא העגל. והוא חשב שרבי ירוחם יענה אותו איזה הסבר עמוק. שרבי ירוחם באמת, מי שראה את המאמורים של רבי ירוחם, יש שלושה כרכים של מאמורים ויש גם דעת תורה, הלכו מזה דבורים עמוקים, מרגישים שם את העם ומרגישים במאמורים שלו שזה דברים שהאדם חשב וחשב. וככה יצאו לו, מה שכתוב זה רק קצה של ככה אני נראה לי שזה קצה של מה שהיה לו באמת, לא בכמות, באיכות. הקופונים, אז הוא חשב שרבי ירוחם יענה לו איזה עמק, ורבי ירוחם אמר לו, התחיל להגיד לו בניגן של מוסר, הבוים שונו עוקד בדור, ואי מרם תאי לבו והם. זהו ככה של יצר הור, ואי מרם תאי לבובים. זה היה, מה לעשות, אתה רוצה להבין את זה? ואני זוכר שהיה פה מישהו שקראו לו עזריאל שלום גולדשטיין, הוא פעם שאל את המשרדן כפי שאיזו שאלה בהלכות ספרוס, אז הוא ענה לו, אז הוא שאל, אז למה זה כאן? אז הוא מביא ספשטיין, איך, אתה רוצה גם להבין את זה? אז הפשט הוא, לפי המדרג השם היה, בכלל אין לנו שום מושג ביצור של עבוד זורם. אז היה כזה יצור, כי ידוע הגמורי מנשה. אז חזיניש כתב במגרץ שזה כמו שלהסביר לעיוור מה זה צבעים,
אז זה אותו דבר להסביר לנו מה זה יצרו של עבודה זו. אין לנו שום בונה בזה, כי נתבטל היצרו הזה. אבל להם שהיה להם כזה יצרו, בפרט שהיה שם, אחרי 40 יום, שהיה אחרי מתמותי 40 יום, משה בנו עלה להר, וחזר למרים על 40 יום, אז עד שהפוסק, עד שאמר רבים סיבוי, זה 40 ימים האלו שמשה בן אבא זה נקרא שהמלך במסיבוי נרדי נוסן ריחוי זה חטא העגל שקרה בסוף 40 ימים. זאת אומרת זה היה מצב כזה שיושבים עם המלך במסיבוי, יושבים עם כל התענוגים, עם התענוגים הרוחניים שישנם, ישבו שם עם הקדוש ברוך משה היה בהר וכל הישראל פה למטה, הרגישו תענוגים רוחניים שהמלך במסיבוי, ואז פתאום בא סוטן וערבב הכל ועשה חשך וערבוביה והראה להמית עצמי שמאס, ואז זה היה זעזוע. זה היו צריכים, התכלס היה, הניסיון היה לעמוד בתוקף שלא משנה לי. אז עכשיו זה לא מיתס, זה לא מלך במסיבה, כבר רואים חשך, וחשך צריך להבין זה כפשוטי, אבל זה גם בנפש, וחשך יש, לפעמים מרגישים, אני לא יודע, אני מרגיש את זה לפעמים, לפעמים מרגישים חשך בנפש שכאילו הכל היה לבטול, הכל היה להריק, הכל היה טעות. לפעמים אדם עובר, בפרט בגילים יותר צעירים, אז האדם עובר מצבים שחושב הכל, מה היה כל התכלית ולאיפה נגיע ואיפה זה ייקח אותי ומה עשיתי כל החיים שלי, ונזכרים לפעמים בטעויות שעשו ובשטויות שדיברו לפני 50 שנה, לפני 40 שנה, וזה נקרא חשך עמוק עמוק שחודר לפנים. ואז איך עומדים בזה? אז לזה לא היו מוכנים, למלך במסיבוי, אבל עכשיו לעמוד בתקף וכזה חשש, ואז מה שסוד נצליח. אז כבר לא קשה, כבר כשמקבלים כזה זעזוע, לא קשה כבר הקושיה איך עשו את זה. זה הפשט, דברים העם תהיה לב אבהים, אין לנו מושג בדור הזה, אבל דוד המלך בפוסק קורא לזה עם תהיה לב אבה, הפשט זה כוח היצר, ואז הוא הצליח להיכנס ולהתגבר. מה הלימוד מזה? הלימוד מזה הוא שאדם צריך לעמוד בתוקף בכל מצב. התכלס, זו אותי לימדו מילדות, שהתכלס הוא להיות גודל, לצאת גודל. טוב, לא נעריך בזה, אולי זה לא רואי לדבר על זה כל כך, אבל זה לא נכון. התכלס הוא להתגבר על מלחמות של יום יום. יום יום יש מלחמת היצר בכל מיני דברים קטנים, וזה התכלס, להתגבר על מלחמת. וזה אפילו דקלה של לפי המצב שלהם, הם גם לא היו מוכנים למלחמת היצר כזה, לעמוד בחשר ובובי, ולראות מי תשמי שמש. הפשט הוא שכל מה שראינו עד עכשיו, כאילו זה יתבטל, כל המשה הבנו כבר אין פה. נו אז מה? אפשר אומר, שמעתי פעם מהבצבי מאה רמה, שבאמת מה שהיו צריכים לעשות זה לגשת לאן ולהגיד, טוב, אין לנו משה, אז תהיה אתה, תנהיג אתה, תיקח את ההנהוג אתה. והם ידעו את זה כבר במצרים, אהרן הכהן היה מנהיג ישראל. אז למה אי אפשר עכשיו? אז לא היה הדרגה הכי גבוהה, משה בנו, מה אהרן לא טוב? ולא היא. הצעות מבלבל הכל ולא חשבו, ובישה שלא נראים. עכשיו, התיקון שוחט העגל, אומר המדיש, שמשה בנו, בשביל הסלוחס, הוא עזר לקלייסר, כמו שדיברנו מקודם, החזל, מוטב שידונו כפנויה ולא כאישס איש. יש עוד עניין בזה. המדר שומע שמשה בנו שיתף
הוא שיתף עצמו עם כלל ישראל, חיבר נפשו עמו הם, ושיבר סלוחוש, עומד ושומר. ואז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, הם חוטו ואני חוטוש. אם אתה מוכר להם, טוב, אם אתה מוכר לי, תמחור להם, אם אתה לא מוכר להם, אל תמחור לי. וזאת אומרת, הוא השתתף עם כלל ישראל, והוא חטא, או כאילו חטא, הוא עשה מעשה שנראה כמו חטא, ואז הוא היה לו טיינה, זה נתן לו כוח טיינה לקדוש ברוך הוא, אני חטאתי, אם תמחור לי טוב, אם לא, אז אני לא רוצה, המאה השמש, אולי זה הפשט, זה מעין מכן אינו מספר חשד כסופת, אולי זה כלול בזה. ספסמס בתוף רייש למד זיין, אז ספסמס אומר, פשט ככה, יש עוד חזר, זה כמו בפסוחים פי חס למד בייס, הגמור אומרת, שבשברים לעיניכם, הגמור אומרת, מה זה לעיניכם? אומרת הגמור שראה מה שהאיש יש פרחש. זה על עיניכם, שהם ראו, האיש יש פרחש, האיש יש שהלוחס היו פרחש, אז ממילא שיבר, ולכן שיבר את הלוחס. יש עוד חזר שהבייס הלוי זה יש, בסוף חלק הלב יש דירושים, דירוש יוד חז. הבייס הלוי מביא את היאלקור, שאומר שהוא ראה שהאיש יש פרחש וכובדו ידי מישהו. הידיים היו כבדים וכבר לא היה יכול להחזיק את הלוחש ואז שבר אותו. אני חשבתי אולי האיש יש זה הרי היו חלולים, זה היה חקוקים, אז האיש יש זה אוויר, זה באמס יש, זה כמו נשומר, הם כמו... אני חושב שכתוב באיזה מקום, אבל ככה חשבתי שאם האיש יש פרחה זה כאילו הנשום הפרחה. האיש יש זה כמו הנשום, הלוחס עצמו זה הגוף, מסתום הזה אומרים את זה. אז מילא כשהאיש יש פרחה, אז מילא זה כבד, אז מילא הוא שבר את הלוחס. אז יוצא שיש שני עניונים פה, שני חזלים. חזל אחד אומר ששבע אותם כדי לחטוא בכוון, כדי להשתתף עם כלל ישראל על ידי החטא שהוא עשה. סיבה שנייה, פורח, איש יש פורח, זה לא יכול להחזיק יותר. אומר ססם, שני הטיימים מתאימים ביחד. פשוט ככה, מה זה האיש יש של הלוחס? הוא אומר, כתוב, המכתוב הלכים הוא חורוש על הלוחס. מה זה חורוס? חירוס, אומרים חזל. חירוס, חירוס ממה? חירוס מיצור, חירוס ממהלך המובס. אז מה אומר ספסמס? מה פירוש על הלוחס חורוס? על הלוחס? פשוט הוא, עד כמה הכסב שעל הלוחס הוא אומר, זה נמצא שם בלוחס, באבונים האלו, עד כמה שחירוס מיצור. זה מה שעושה את החקיקה על הלוחס. זאת אומרת, הלוחס זה לא עומד בפני עצמו, זה לא חפץ שעומד בפני עצמו. הכסף של לוחס תלוי במצב של כלל ישראל. כתוב במשלי, כוסווי מלוח ליבך. אז הפשט הוא, הכסף של הלוחס, לפי המצב של כלל ישראל, ככה נמצא שם הכסף של הלוחס. אם כלל ישראל... לא היה חר, אם לא היה חרס מייצר, אז מלא זה אין פה על הלוחס. העל הלוחס זה רק עד כמה שחרס מייצר. אבל, אז היה צריך להיות אויסייס פוחס. אויסייס לא יכלו להחזיק מעמד שם, כי כל המציאס של אויסייס זה תלוי בחרס מייצר. אבל, היה הווה מינה, כי יותר, שהיה הווה אמינה איך כתוב, הרף מני ושמידים, ועשה אישכו לגוי גודל, אתה תהיה הגוי גודל, כל הכלל שיוצא ממך, מוישה רבנו, ושמידים,
וכלל שאני אשמיד, וזה יהיה. אז משה בנו היה יכול לקחת את הלכס לעצמתו, וזה יהיה בשבילי ובשביל משפחתי, ואני והמשפחה וכל השאר שהלכו לעבדוין. ככה היה יכול להיות, אבל משה בנו לא עשה את זה. שחיבר עצמאים מוהם. המשאת הוא, אז אני מבין, מה הפרט שלא שנעשה סמס הוא, מוסר נפשוי בעבור בני ישראל ולרוצה לפרויד עצמי מהם. הוא נשאב יחד עם כלל ישראל, ועל ידי זה שחיבר עצמי מהם. אז היו האיש יש פחות. מוישה בנו עשת שהאיש יש יהיו פחות. הפשטו שמכיוון שכלל ישראל במצב, הם לא במצב של חרס מיצר, והאישס לא יכולים להחזיק מעמד על הלוחס וצריכים לפרוח, אז מה אני אעשה? אני אקח את זה לעצמי, להציל את הלוחס שהאישס לא יהיו פוחד. לא, אני אתחבר עם כלל ישראל. אם לפי המצב של כלל ישראל צריך שיהיו איש יש פרחוש, אז שיהיה כך. אני לא רוצה להיפרד מכלל ישראל. וזה מה שהבינו חזל קוראים לזה, ואני חטוסי, מה שהבינו אמר. אני חטוסי. מה זה חטוסי? הוא הרגיש שחטוסי, אבל ולא היא. זה לא היה חטא, להפך. כל השביר סלוחס שקרה על ידי האישיס פוחוש, זה היה בגלל שמשה רבינו החליט שיהיה ככה. זה היה שביר סלוחס, זה הפשט שביר סלוחס, שהוא החליט, לא, אני לא אקח את זה לעצמי. אבל מצד שני, איך הוא יכול? זה תלוי בהחלטה שלו. אבל באמת יש, הוא לא חטא. וכלל שהוא כן חטא. אז איך יש בכוחו לשנות את המצב של הלוחס? הפשט הוא שאני לא רוצה קבול עשת, ככה אני מבין את הספסמס. זה הספסמס החזל, והספסמס אומרים, חיבר עצמאים מהם ולא נפרש מהם. אבל הוא לא היה רואי לעשות אישיס פורחיס. הפשט הוא שאני לא רוצה, אני רוצה לקבל הקבלת התורה, ואני חושב שיש עניין של המתן תורה של הלוחות. זאת אומרת, כשמשה בן ירד מן ההר והביא את הלוחות, הפשט הוא זה סוג של שגם של נסינס תורה שנותן לכלל של תהלוך, אני לא יודע מה זה הוסיף על המתן תורה עצמו, אבל זה היה צריך להיות נסינס הלוך, מתן לוחש היה צריך להיות, ובאמס ביום כיפה היה מתן לוחש שניש, זה היה כל הגדלות של יום כיפה, זה הלוחש שניש, אבל הלוחש הראשונות נשתברו. אז הפשט הוא, כשהוא ירד מן ההר, הוא החליט באותו רגע שירה את העגל ומחלויס. אז הוא אמר לעצמו, מה? אני אעשה קבל הסתר לעצמי? אני אקח לו. אני מקבל את התר רק בצורה, בכלל ישראל דיק. במצב של כלל ישראל מקבלים, אני גם אקבל את התר. כנראה שכשמש הבנו ירד מן ההר, במצב לתת את הלוחס לכלל ישראל, הוא היה כלול גם כן, שהלוחס יהיו פה באילו מאזה, הוא גם חלק מהמצב הזה. אמר, לעשות את זה בעצמי, להישאר יוחד, לא, אני מקבל את זה רק בצורה של כלל ישראל, אני לא מקבל יותר, אני לא רוצה לקבל כזה תורה שזה בלי כלל ישראל. ממילא איש יספוך, אז אין כבר איש יש בתרם. ממילא נשתברו הלוחס. אז מפה זה לימוד גם. אני אוהב תמיד להביא משהו שיכול להיות נוגע לנו, שאפילו
תמיד מדברים שיש עניין של חיזוק, ויש עצס. חלק מהסוגיה של עצס זה גם איך לחשוב. עצס לא צריך להיות תעשה ככה, תעשה ככה. יש גם עניין איך לחשוב, איך להסתכל על דברים. יש עניין של להיות כלל ישראל. אני רחוק מזה, אבל יש כזה עניין של להיות כלל ישראל דיק. לחשוב לפעמים כמה רגועים ביום, שכשאני לומד, אני לומד תורה, לתת לכלל ישראל, לחזק התורה שאנחנו לומדים, זה נותן לכלל ישראל, זה מחזק את כלל ישראל. זה היה מה שראים פה ממשה רבנו. זה יכול להיות שזה סגולה להוסיף קדושה ולימוד התורה, שאני לומד תורה. יש נוסח בשם ייחוד של בשם כל ישראל. אז הפשט שחושבים את המחשוב הזאת, זה יכול לעזור, זה יכול להוסיף קדושה וחיזוק. עכשיו כתוב שהשם הידוע, שהשם של משה רבנו זה לא נמצא בפרשת תצו, כי משה רבנו אמר מכן אינו מסיף לאשר כסוף. אז יש פה עניין של דווקא פרשת תצו. שמעתי מרב צימרות כמה וכמה טעמים למה דווקא פרשת תצו, אבל חשבתי להוסיף, הרי כל המכנינו לפי החזר פה זה בגלל שאני חטוסי. זאת אומרת משה בן אומר לקדוש ברוך הוא, אתה לא רוצה למחול להם בגלל שהם חטו, אז גם אני חטוסי, אז ממילא מכנינו. אז איפה נמצא בפרשת תצו והאני חטוסי שקשור למכנינו, איפה אפשר למצוא את זה בפרשת תצו? חשבתי, פרשת תצו זה עניין של בגודים. בגודים זה הלבוש של האדם. האישיוס פוחש, האישיוס זה הנשמה, זאת אומרת ככה, בכל דבר יש גוף ונשמה. פה הקלף זה הגוף, והאישיוס זה הנשמה, זה הפנימיוס. ואם האישיוס פוחש, אז נשאר רק הלבוש, שזה הלוחס עצמו. זה מה שנשאר. זאת אומרת, הנשמה של הלוחס פרח, ונשאר רק הגוף. הגוף זה לבושים. וזה היה הרי החטא של משה רבנו, מה שאומר, אני חטאתי, לפי הספסם זה הפשט הוא, שאני, אני גרמתי לאישיוס פוחס, על ידי שנשתתפתי עם כלל ישראל. האישיוס פוחס זה שהלוחס נשארו לבושים, בלי נשמה, בלי פנימיוס. אז זה ממש קשור לגרם, שגרם למכנינו. אז לכן אולי זה העניין של פרשת תצו דווקא. זאת אומרת, זה החלק שגרם למכנינו, נמצא בעניין של פרשת תצו. צריך לדעת, שאחרי שביר הסלוחש, יש פה דירוש ארוך מהבי שלוי, כדאי מאוד לראות, דירוש יודחס, וזה גם בהקדומה של הבי שלוי, זאת אומרת שמביא חזר, שאחרי שביר הסלוחש, קודם כל זה גמר בערב עם נון דלת, אם מולים נשתה ברוחס, אין כלום אבלושן של לטס בהם חירש מלך המובס, יש גם מולי לא נשתה ברוך הזה, לא היו שוכחים, איפה זה, זה גם מביא פה מדיש, אולי זה הגמור שם, לא היו שוכחים את הלימוד, ובכלל, כל העניין שהגיע סתר, מביא פה בהקדום, שכל העניין שהגיע סתר, התחדש אחרי שבוע סלוך, אז הוא אומר, אז הוא אומר, הרבה שאיר דובר נפלא. יש שני דאגות של קדוש. יש תשמישי מיצווה ויש תשמישי קדושה. תשמישי מיצווה זה דבר שעשו בזה מיצווה. אז זה,
אין בזה דין של גניזה אחרי המיץ נזרוק. תשמישי קדושה, אז כמו קלף של ספר תרד, זה נקרא תשמישי קדושה. יש בזה סוגיז במגילה, אז קלף של ספר תרד זה תשמישי קדושה. אז לכן זה טון גניזה, אפילו אם האיש יש פורחס, אבל הקלף נשאר קודש, כי זה נהיה אחד. אם האיש יש, הקלף האיש יש זה אחד, אבל כשהקלף זה לא מציאס התאיר עצמה, אבל זה מתאחד עם האיסיוס. אז לכן זה נגנוזים. אומר בייש הלוי, ככה נהיה כלל ישראל אחרי חטא העגל, אחרי שביעי הלוחות, אז נהיה עמל התאיר, אז כלל נזכרתי בקדוש של תשמישי קדוש התלמיד חכם, הבן תרא, היוגע בתרא, הוא נהיה ממש תרא דילי, זה נהיה אחד איתו, הגוף שלו קודש. אבל לפני זה לא היה כזה, לא היה. הגוף של האדם, אפילו אולי השכל, זה כלי, זה ארן קודש. ארן קודש זה גם, זה לא... מה הדין שאורן קודש זה מצו ממוצע, תשמיש, ואורן קודש זה גם תשמיש הקדוש, זה צריך לדעת בהלוך, אבל זה רק כלי להחזיק את הקדוש, אבל זה לא עצם הקדוש. אחרי חטא העגל נפחד, אז צריך להבין את זה. זה אני חושב שזה ממש מסיידס התרא, מה שנקרא בגמור, קבשי דרחמונו, יש כזה לושן בגמור. שמה שחיזקי ישי נובי אמר בעדי, קבשי דרחמונו ומלוך. יש דברים שרואים שזה סוד, רואים שלא מבינים. יש פה משהו בגלל, דווקא אחרי החטא, אז נתחדש גם דרגה כזה גבוהה שלו, של, של, של קדושה, שהגוף יכול להתקדש. זה התחדש אחרי חטא העגל. לא, זה לא מובן. אבל זה מסיידס התרא, אבל ככה זה. ורואים משהו מעניין. זה אפשר להגיד, עמל התורה זה הלאום הזה של הסוטן והמיתס מוישה מס, שזה כל העניין של יוש, שכל העניין של עצבוס ודיכאון, שאני לא שווה ושום דבר לא שווה, וכל מה שעשינו היה טעות. זה מה שהסוד נראה. ואתם חושבים שיש לכם את משה רבינו. הרי משה רבינו זה הרבי של קלייס, כולם קשורים אליו. ואפילו בתלמיד חכם נקרא משה בגמור, משה שפר כאמרס, וידוע, התניא אומר, לגבי משה מילסה זוטרס, אז התניא אומר, לכל אחד יש לו נקודה של משה רבינו, אז לגבי הנקודה הזה של משה רבינו, שבכל אחד, אז מילסה זוטרס, יש שמיים מילסה זוטרס, אז אני אומר שהפשט הוא, שמה אז ורואים מיתס מוישה מס מיד הרבה מיום אחרי מתן תרא, אין לך יוש גודל מזה, והיה נתווה מהם לעמוד בתוקף ולא לבטא ובלי להבין ובלי להגיש כלום. זה אז מזה נתחדש עמל התרא, כי זה אותו עניין, זאת אומרת אותו טעות שהיה. אפילו נגיד לא היה עמל התורה עדיין, כי עוד לא נשתבר הלוחות, אבל עמל בעמידה לנוכח השם, עמל שלא להתייאש, זה היה. אז ולא זכו לקיים את זה. אז עכשיו התיקון של זה באמת עמל התורה. זה התיקון של זה ממש מתאים עם הטעות הזאת של חטא העגל. הטעות הייתה שאנחנו יכולים לעמוד במצב של עד שהמלך במסיבוי, זה אנחנו יכולים, אבל לעמוד במצב של חשך ורבוביה ומיתס מה שמס, זה אנחנו לא יכולים, זה הטעות.
עכשיו הקדוש ברוך הוא נתן להם, אז תתקנו את זה על ידי עומר התורה. שכן, זה הסוגיה נראית קשה. לפעמים עומר זה נראה לא קשה, זה נראה קל. אבל אנחנו מאמינים, אני תמיד אומר, החסיר לו יובין את זה. מה לו יובין? מגול למעשה השם היית, אומר, עומקו מחשוי, צריך לדבר על ידי החסיר לו יובין. מה הוא לא מבין עכשיו? כמובן שלא מבין, כי מועד עומקו, אז הוא לא מבין, אז מה יקרה משמע? הפשט הוא שלא מבין אפילו שיש פה עומק. וחושב שזה פשוט, רק צריך לסכם את הסוגיה וזהו. אבל לא, צריך לחפש איפה פה העומק של העניין. זה גוף נקרא עומר התורה. וזה התיקון שוכח את ההגה. זה התיקון, ורבי ירוחם אמר פעם, ואני שמעתי מיהודי ששמע את זה ממנו, רבי ירוחם אמר שבכל דור ודאי הקדוש ברוך הוא מראה לנו מית עצמי שמס. כל דור מראה את זה. מה זה מית עצמי שמס? שאין תקווה, אין. וכל אחד במצב שלו. אז השם יעזרנו, היום זה פורים קטנוס, פורים של קטנוס, שאין פה לא מיקרו מקילו ולא מהטונוס לבינו ולא משלוח מרנס ושום דבר אין פה. אבל זה קוטן, אבל יש, קודם כל הוא נתן לנו מתון, פורים קוטן, שאפשר להתחזק בקטנס ולהיות משמח ולצאת מכל זה.